אז בואו נקפוץ למים. מה זה פדגוגיה מוטת עתיד? אוקיי, אז פדגוגיה מוטת עתיד היא פדגוגיה, כמו שאמרנו, שעוזרת לחינוך להסתגל למציאות המשתנה. היא עושה את זה בדרך הבאה. היא למעשה מסתכלת על עולם המגמות העתידיות, אוקיי? שאפשר להסתכל עליו כמתחלק לחברתי, לטכנולוגי, לכלכלי, לפוליטי, לסביבתי. שזה הדברים שבהם העולם, אנחנו יודעים שהוא משתנה בהם. אלה הממדים שהמציאות משתנה בהם. דרך אגב, הם חיצונים לעולם החינוך ומשפיעים עליו. אנשי חינוך לא תמיד ערים לזה שהעולם החיצוני משתנה בצורות כאלה ואחרות שמשפיעות עליהם. אוקיי? גוזרים מזה את ההזדמנויות ואת האתגרים באופן דינמי. זה כל הזמן הרי משתנה, אז כל הזמן אנחנו גוזרים הזדמנויות ואתגרים. ואז אנחנו מפעילים שישה עקרונות, שתכף נדבר עליהם, שהם עקרונות פעולה. שמשתמשים גם במגמות ובהזדמנויות, ואת כל זה אנחנו מביאים לידי ביטוי בפרקטיקות שנמצאות בהיבטים פדגוגיים וארגוניים של הפדגוגיה. אז אם אני מבין נכון, אתה אומר, אני רואה איך העולם משתנה, או באיזה מגמות הוא משתנה, מה המסלולים שהם אפקטיביים בשבילי להשתנות בהם כמערכת חינוך, ואז אני שואל, איך במסלולים האלה אני יכול לבנות פדגוגיות שיובילו אותי להיות מוכן יותר לשינויים האלה של העולם? אני טיפה אתקן, יש לנו ששת עקרונות שאנחנו נדבר עליהם, אני פשוט מפעיל אותם תוך כדי זה שאני משלב בהם הזדמנויות ואתגרים שנגזרים מהמגמות, והביטוי של ההפעלה שלהם בשטח של העקרונות זה דרך הפרקטיקות שבאות לידי ביטוי בתשעה היבטים פדגוגיים וארגוניים של הפדגוגיה. אוקיי, אז יש לנו מגמות? יש לנו מגמות, יש לנו אתגרים, נכון. הזדמנויות. היבטים פדגוגיים, היבטים ארגוניים, ועקרונות באמצע שלמעשה אותם אני מפעיל כדי לקבל פרקטיקות רלוונטיות. כי בסוף זה הכל פרקטיקות בשטח.